close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. אל תדאג, אני אגדל בסופו של דבר. כמה שאני ארוץ קטן, אני אגדל בסופו של דבר. Through my shadow, through the sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. עשיתי את זה, הצלחתי. מאיפה מתחילים מסע, איך בוחרים מטרה? לא משנה מה, לא משנה איך, רק צריך להתחיל. האם זה שווה? אף אחד לא יכול באמת להגיד לך שכן. אבל מי שבאמת רוצה עם עבודה קשה יגיע למטרה. בדרך יהיו המון קשיים, ירידות ונפילות. כל פעם תצטרך לקום, לעלות מחדש ולהסתכל קדימה. יש המון אנשים שלא האמינו בך ויש כאלה שינסו להוריד אותך. אבל אסור לך להישבר, אסור לך לוותר. חייב להמשיך אחרת, החלום לא יתגשם. בסופו של דבר הגעת למטרה אחרי דרך כל כך קשה וארוכה, מלאה בירידות ועליות. מגיעה הצלחה, החלום שהתגשם, המטרה שסוף סוף הוגשמה. אבל כאן זה לא נגמר, אני עברתי את המסע המטורף, הקשה, המצריק, העצוב, הכיף ממה שהתחלתי. לא זוכר יום אחד שהפסקתי, ידעתי שיום יבוא ואני יכול להגיד עשיתי את זה. לא ידעתי בכלל מה רציתי בהתחלה, אבל בתוכי ידעתי שאני רוצה להצליח ואני הולך להצליח. הגעתי ל-100,000 רשומים, 100,000 אנשים שרוצים לראות מה אני עושה. תמיד היו אנשים שעזרו, משפחה, חברים ואנשים טובים שהכרתי. היה לי את הרצון, הייתה לי את המוטיבציה, וזה מה שחשוב. יש לי דבר אחד לפני שכל זה נגמר. תודה על זה שתמכתם, עזרתם, השקעתם מזמנכם האישי בלקיחת חלק במסע. אוהב אתכם המון, ואמשיך לעשות את מה שאני אוהב לעשות, ומאחל לכם להגשים את החלום.